Shoichen shoichen bam roimim amtze menuchon nechono al kanfei ashchina b'malot gedoshim uteorim kezohar hakia mazirim et kol haneshamot sheshet milyoni hayehudim chalalei hashoah b'Europa ומצילם וחסידי אומות העולם ובמיוחד אוסקר שינדלר עם כל הנשמות הללו שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועובריהם משאר העמים לכן בעל הרחמים יסתירהו ויחד עם כל אותם נשמות בסתר כנפיו לעולמים ויצרו בצרו החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהיה מנוחתם ויעמדו לגורלם לקץ הימין ונאמר אמן רגע, תצטלם.